זוכרים איך קלטנו טלוויזיה באמצעות האנטנה הזאת? קוראים לזה שידור אנלוגי. שידור בשיטה הישנה. אבל זהו, השידור הזה עובר מן העולם. נגמר. סוף. בקרוב הטלוויזיה בישראל עושה היסטוריה ועוברת לשידור דיגיטלי בלבד. מי שעדיין קולט בשיטה הישנה יכול לעבור לעידן פלוס. לקליטה חופשית ללא דמי מנוי. עידן פלוס. זה פלוס לאיכות הסביבה, זה פלוס לאיכות השידור, זה פלוס בשבילך.